ממשיכים בספר הקדוש רבת התלמידים, באמצע פרק 13. זכור נא תלמיד חסיד, כמה אנשים גדולים וטובים מקנאים בך ובשחרותך לאמור, מתנני אתה נער ובחור את כל היום להשם ומחילה הקדשתי מסרתי. מתנני אתה נער ובחור את כל היום להשם הקדשתי מסרתי. כמה הם משתוקקים להיות בגוף נקי ונפש כוספת להשם. בשנותיהם, כבר בני 30, בני 40, בני 60, 70, קשה להם, כבר המערכת תהיה בשעה. ואתה עוד הכל בידך. האם תאבד מעגלית זאת, אומר לך שיגדל יעבוד, לך שיזדקן את הכן? כמה אנשים היו כוספים להיוולד היום מחדש במצב שלהם, על חיים תקינים, חיים בריאים, חיים נכונים. זה לא מובן מאליו. זה מתנה גדולה מאוד לגדול ישר. מתנה מאוד מאוד גדולה לנצל את החיים נכון. המשנה אומרת, הלומד ילד למה הוא דומה? לידיו כתובה על נייר חדש. ולומד זקן, לידיו כתובה על נייר מחוק. כן הוא בכל העניינים, הן בלימוד הפשוט, הן בחסידות, בתיקון הנפש. כי הרבה אנשים יודעים מהי עבודה ותיקון הנפש, ומשתוקקים אליה. גם כוספים, וגם כופים את עצמם, לעשות, מקום מקום, מבלים את כל שנותם רק בכפייה או בהכרח להכריח את עצמם. אבל איפה הנפילה שלהם? זה המשפט הבא. ותמיד פוסחים על שתי הסעיפים. זה המכה הכי קשה שיכול להיות לאדם. שהוא פוסח על שתי הסעיפים. למה? כי אז הוא צקירח מכאן ומכאן. לא מכאן כי אין לו את זה. ולא מכאן כי אין לו את זה. נשאר הרוב מפה ומפה. הוא מבול את כל ימיו במקום מסוים, בסוף אין לו קשר למקום. זה גזירה הכי קשה שיש. לכן, הדבר הראשון שיהודי צריך לקחת, זה לבחור דרך. כשאדם בוחר דרך, זהו. להתמסר אליה. הבחירה ניתנה לאדם, היא מתנה גדולה. אבל הכי חשוב לזכור, את המתנה הזאת אסור לאבד. אסור לאבד את המתנה הזאת. היא מתנה מאוד מאוד חשובה, יש לה משקל גדול מאוד וכבד מאוד. אדם שעושה דבר מתוך בחירה, הוא יהיה אחרת לגמרי. ואתן דוגמה לדברים. למשל, הוא נעשה טיול בעולם. תראה, בני תורה רבים, שוב לומדים תורה, מתפללים, הם היחיד תפילין רש"י, רבנותם, הם גם טובלים כל בוקר. דקדיקים במצוות, אבל עבודת השם שלהם מאוד מאוד רדומה, מאוד יבשה, חסרי טעם, חסרי חיות, חסרי אלוקות. למה? אתם יודעים למה? אתה אומר לו, למה אתה בן תורה? כי צריך, כי אבא שלי ככה. הוא בן תורה בגלל שאבא שלו בן תורה, בגלל שסבא שלו בן תורה, בגלל שסבא של אבא שלו בן תורה. אבל יש לך בן תורה כי הוא בחר להיות בן תורה. לכאורה שתיהם מקיימים אותו דבר, אבל הם לא באותו מקום. שתיהם מניחים תפילין רש"י ורבנותם, שתיהם מטבלים במקווה, שתיהם מתפללים שלוש תפילות, מדקדקים במצוות. שתיהם עמלים בתורה, שתיהם מבררים סוגיות לאמיתתה של תורה, אבל הם לא באותו מקום, כי זה שבחר להיות בן תורה, שימו לב טוב לחילוק דק. זה שבחר בתוך בחירה להיות בן תורה, הוא במקום אחר לגמרי. הוא במקום לגמרי אחר. הוא במקום שונה לחלוטין. אתם יודעים איפה אתם רואים את הנפקא מינה? אתם רוצים לשמוע? בסדר. זה שבחר להיות בן תורה, אם יתקפו או יצרו בסתר, הוא לא ייפול. הוא לא ייקשל. כי הוא בחר. אבל מי שזה עובר בירושה, אז רגע, אז הראש שיבה לא נמצא עכשיו, וגם המשגיח לא נמצא, וגם הרבנים לא נמצאים, וגם אבא ואמא לא משגיחים עכשיו, כי זה מאוחר בלילה, אז מה הבעיה? מה הבעיה? הוא יעשה מה בא לו. למה? מה חסר לו? יראת שמיים. למה חסר לו היראה? כי יש לו חוסר בבחירה.
כלומר, מאוד חשוב לנו, וזה א' ב' של בני העלייה, זה הבחירה. אסור לנו לקחת את הבחירה. אנחנו צריכים את הבחירה, לבחור בטוב וללכת על הטוב. מתוך בחירה אבל. הרבה אנשים, תחזרו שתי שורות, יודעים מהי עבודה ותיקון הנפש, משתוקקים אליה וגם כופים את עצמם לעשות. מכל מקום, מבלים את כל שנותם רק בכפייה ובהכרח להכריח את עצמם, ותמיד פוסחים על שתי הסעיפים. מכריח איש כזה את עצמו לעבודה לרגע, לחצי שעה או לשעה, לקפות כמה תאוות, אבל נופל לאחור, כמו תשעיה, ושוב מכריח את עצמו, ושוב נופל, ושוב מכריח, ובזה מבלה את שנותיו. לא יתקדם אף פסיעה אחת, לא יעלה למעלה ממצבו, כי את מבחר כוחותיו ואת מיטב שנותיו, על הפסיחה ועל הנפילה הוא מוציא. כמו בכיכר. הוא מסתובב סביב עצמו, והוא תקוע בעמדה שלו. נכון. לא חייל אתם בחורי חמד. יהודי שזוכה לבחור בדרך של תורה, בדרך של בני העלייה. הוא עכשיו גיל צעיר, גילה העשרה, חיים לפניו. זה שיא הפריחה של הנפש, של המוח, של הלב, של הבנייה של רצונות, בנייה של השקפות, בנייה של דעות, בנייה של קווי חיים, בנייה של צורך. כל הצורך הפן הנפשי, הפיזיולוגי, הכל נבנה בגיל הזה. דעות, כיוונים בחיים, שאיפות. זה הגיל לצבת שאיפות. זה הגיל לצבת שאיפות. אז אם ילדותכם תתחילו מאורכם, בזה תעבדו, לבזרכם ודמכם תהיה החסידות. אף אם תפלו לא תשבו אחור, ואף אם תפסיקו לפעמים לא תשקעו בביצה. את כל שנותיכם לא תצטרכו לבלות, רק לבלי ליפול, ורק להקימכם מהעפר וטיט. כמו שתורה אנשים מבוגרים שכבר נפלו איפה שנפלו, מאוד קשה להרים אותם, גם שמרימים אותם אחרי שבוע עוד פעם נפל. ועוד פעם הוא נופל, ועוד פעם הוא נופל, ועוד פעם, ועוד פעם, זה לא נגמר. למה? כי העיקר חסר להם מן הספר. חסר להם משהו מהותי מאוד. חסר להם משהו מאוד מאוד מרכזי. מאוד מאוד מרכזי. עיקר עבודתכם, רק לעלות תהיה. גם נפילתכם, גם זמני קטנותכם. רק איש עולה בהרים. ודורך על במותי העולם יש. גם הוא לפעמים יעף את רגלו, לפעמים יפסע, אבל גם אז לא ייפול ולא ירד. נח ושוב הולך, חובש את רגלו מאז ושוב דורך. תמיד תעלו ותמיד גדלות בקרבכם תגלו. כלומר, מי שזכה להיות בן תורה ולהיבנות נכון, זה המתן הכי יפה לחיים. כלומר, בואו נצמצם את השורות שקראנו. החוסן, אין חוסן, אבל החוסן הכי גדול שיכול להיות לאדם בחיים מנפילות, זה שהוא גדל כמו בן תורה, מגיל צעיר, עם דעות ברורות, עם השקפות חדות, ומתוך שהוא בחר, בוחר, בדרך השם. איך כתב הרמב״ם? אין למה אדם אין להפשי להיות כמו שהפשי והפשי מתח. אין למה אדם יפשי לאכול חזיר. יפשי לאת זה. יפשי ויפשי. אין שסיוון ישם או לא, שלא יסק זאת. כלומר, שיהודי שבחור, בן תורה זוכה לבחור בדרך השם, אז הוא כבר נכנס לממד אחר. וזה המעלה של הבחירה. כי מי שבחר להיות עובד השם, בתוך הבחירה יש את כל החוסן לעמוד נגד המלאגים, נגד המתנגדים, נגד החולשות, נגד יצר הרע. יש את הכל בתוך החוסן של הבחירה. כי הבחירה יוצרת חוסן מאוד גדול בנפש, חוסן גדול, תוקף גדול, עוצמה גדולה. עוצמה מאוד גדולה. ובאמת, תוכל אתה בחור ישראל,
אז רגע, אז איפה רואים את הדבר הזה? רואים את זה בהמשך השנים. אין אדם שלא עובר משברים, ניסיונות וחולשות. מי שבחר בדרך השם מתוך בחירה, וזכה על פי זה לעלות ולהתעלות בדרך נכונה, גם בשיא המשברים תמיד הוא מוצא בתוכו נקודות אור וחוזק ותוקף גדול מאוד. תמיד. גם אז לא ייפול, לא ייפול, גם אם נפל, קם יד. תמיד תעלו ותמיד גדלות בקיר בכם תגלו. ראיתם? אני בעמוד קופי ד', אתם רואים? בסוף הקטע הראשון. תמיד גדלות בקיר בכם תגלו. תמיד. וזו מתנה גדולה מאוד. למה אנשים נופלים? כי הם נכנסים יותן וניתן. ולמה בכלל נופלים? כי הם לא מחזיקים מעצמם. הם לא חושבים את המקום שלהם. אבל אם הם מחשבים את המקום שלהם נכון, הם לא נופלים לעולם. הם היו חזקים מאוד. ובאמת אוכל אתה בחור ישראל להוציא מקרבך נטיות ותיקונים, שלוש יערת אליהם ובעצמך לא תבינם. יכול אתה למשל לבוא לרצון טוב וחזק. חזק גם ממך, שכל עצמך משובד לרצון הטוב זה, טוב הזה, ומוכח אתה למלאות בעל כוחך, בלא שום תירוץ ובלא שום סברות. מרגיש אתה בקרבך כאילו פתאום רוח השם חזק ומפרק קרים של ברס לעים, פגע בך ויסעך על עבודה זו וזו. את כל המניעות יפרק ואת כל העיכובים ישבר. השם הוא האלוהים ואתה עבדו, ומוכח אתה לעבודו. כמה זה חשוב, השורות האלו. ברגע שאדם נכנס מתוך בחירה לעבודת השם, יש לו את כל החוסן שבעולם. לעמוד נגד כל המיצרים, כל המזיקים, כל המציקים, נגד כל ההתנגדויות, נגד כל החולשות. וכשאדם נכנס מתוך דבקות בדרך השם, בלימוד תורה, בתפילה, בקיום המצוות לשם המצווה, הוא גם נהיה בעל עוצמה כפולה מכופלת מהיהדות. מהיהדות. זו זכות גדולה מאוד. ואף הרבה פרטים מענייני עבודה ותיקון הנפש יכול אתה לתקן את עצמך בהם עד שיעשו טבע שלך. ולא תצטרך בכל פעם להזכיר לעצמך בהם. אם ילדותך תוכל בהם למשל, יכול אתה להגיע שבשעה שאתה עובר ברחוב, תצטרך לעצמך מאוד ברע. רק גם מעצמך לא תראה אותם. העביר עיניך מאוד שם. שהעיניים בעצמם לא תראה את עיניית השם. אז פה הרב כבר נכנס לממד חדש. אחרי שאדם בחר בדרך השם, מתוך בחירה, לא בגלל שאבא שלו וסבא שלו בעלי מדרגה, אז גם הוא יהיה בעל מדרגה. לא, ממש לא. בגלל שהוא בחר להיות בדרך השם, אחרי הבחירה נכנסים כבר לממד נוסף של חינוך עצמי. למשל, יש לנו חושים. חוש הראייה, חוש השמיעה, חוש הריח, הטעם. תשלוט על החושים. קחו דוגמת הראייה. כמה קשה לשלוט על הראייה. נו, זה עכשיו בדיוק יש איזה מסך מרצת מול העיניים. כמה אנשים יכולים לומר, אני שולט על החושים. אני הבעל הבית של החושים. תראה לרזולוציות נמוכות. אתה רואה דבר, לראות בעיניים ולא בידיים. יש אנשים כל דבר שהם רואים, צריכים לגוע בו, לבדוק אותו, מה מורכב, כמה יש שם, מה זה מכיל. אם יחזיק טלפון ביד אחרי 4 דקות, זה יהיה לגו, הוא יחבר הכל, אבל הוא חייב לבדוק מה זה וכל... למה? אומרים רואים בעיניים, לא בידיים. למה? שליטה על החושים. אז זה השלב הבא. אז קודם כל, השלב הראשון זה בחירה. אחרי שבחרנו בדרך, עם כל כובד המשקל של הדרך, ייכנס השלב הבא של שליטה על המערכות. וזה בלי נדר השיעור שמחר בבוקר. אל תדמה, אל תדמה, זה כבר שיעור שמחר בבוקר. שליטה על החושים.
נזיקים לשם ברוך אדוני לעולם, ונתברך שמו של מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שלושה ואחרון, באדם ולמדת הבינה והחסד, ושברך לאבותינו הקדושים ותורם ברכו, בעלי ברכה, ברכת השנה של הפצת המעיינות, שמעיינות החסידות, שמאור שבה מחזיר למותיו, יזכו לשפע, קדושה ושמחה, תארה וברכה, נחת ושלווה, ומדרגות נפלאות, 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 הם ובניהם ובני בניהם, ואנו בכללם כל בנינו ובני בנינו עד 120 שנה, עוד גופה לא רבה למכן ירצה ונאמר, אמן, חזק וברוך.